הבא בתור. אני רק שאלה, חשבון בנק עולה לי כסף? שאלה טובה, ידידי הצעיר. אני לא כזה צעיר, אני בן 14 וחודשיים. יו. כן, ובכן, ניהול חשבון בנק אכן כרוך בתשלום, אבל צעירים בגילאי 14 עד 20 יכולים לפתוח חשבון פועלים יאנג וליהנות מפטור מלא מעמלות עובר ושב בסיסיות באתר, באפליקציה או בבנקת. ואפילו מפעולות שמבוצעות על ידי בנקאי. בנקאי כמוך? נכון מאוד. אז על כל השיחה הזאת עכשיו בעצם לא הייתי משלם שום עמלה. יפ. מעניין. מה עוד אתה יכול לעשות עבורי בחינם ללא עמלה? כמו שאמרתי, כל פעולה אתה יכול לרקוד? ובכן, אני לא אוהב להשוויץ, אבל לא סתם קוראים לי מרי קודי בחוק ההיפ-הופ שלי. אני יודע לזוז, מותק. הבא בתור.